סימן ריש בית, סעיף תסבוב. הסעיף שלנו עוסק בברכה שמברכים על סוכר שעשוי מקני מקנים, מקני סוכר. איזה ברכה מברכים על סוכר שיוצא מהקנים? לוקחים את הקנים, מוצצים אותם או מבשלים אותם ויוצא מהם סוכר. מהי הברכה שמברכים על אותו סוכר? נלמד בעזרת השם שדעת השולחן ערוך שהברכה היא שהכל. למה? כי זה כמו זיעה שיוצאת מתוך המשקה. הרי למדנו לעיל בסעיף ח'. למדנו שמשקה שיוצא מהפרי, לא מברכים על אותו משקה את הברכה שמברכים על הפרי עצמו, כי המשקה אין לו את החשיבות של הפרי. המשקה מוגדר כזיעה. הוא נוכיס דרגה. מברכים עליו רק שעכו ילניה בדבורי בלבד, ולא את הברכה שמברכים על הפרי עצמו. לפי אותו חשבון יוצא, שגם בקני סוכר שמוצצים את הקנים בשביל הסוכר שבתוכם או מבשלים אותם בשביל הסוכר שבתוכם, אז מברכים על הסוכר רק ברכת שהכל, כי זה נידון כזיעה שיוצאת מתוך הפרי שברכתו שהכל. המשנימום מביא כאן עוד שתי שיטות אחרות שמברכים על זה בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה, ובדיעבד מי שברך על זה בורא פרי העץ או האדמה יצא ידי חובה, נקרא בפנים. על הסוכר מברך שהכל, וכן המוצץ קנים מתוקות מברך עליהם שהכל. הסוכר, משתבור מסביר שמדובר כאן שסוחטים את הקנים ומבשלים את המים עד שיוצא מהם הסוכר. יכול להיות שלא מדובר כאן באופן שאני אמרתי שמבשלים את הקנים עצמם, כי אם היו מבשלים את הקנים עצמם אז היה דומה לנושא שלמדנו לעיל בסעיף י', כאשר מבשלים פרי, המים שלו איזה ברכה מברכים עליו, לפי הרשב"א שהכל לפי הראש העץ. אז כאן המשנה מדגיש שמדובר כאן שסוחטים אותם ומבשלים את המים שלהם, לא אותם עצמם. כי אם היו מבשלים אותם עצמם, אז היה כבר קשור למחלוקת הרשב"א והראש. אז מדובר כאן שמבשלים את המים, ואז זה כמו זיעה שברכתו שהכל, לפי השולחן ערוך. סעיף תזיין, על פלפל זן גביל יבשים וכל כיוצא בזה, שאין דרך לאוכלם אלא על ידי תערובות, אין מברך עליהם כלום. מדובר כאן על מיני תבלין שלא אוכלים אותם בפני עצמם, אלא אוכלים אותם רק בתערובת של מאכלים אחרים. אז לכן, מכיוון שכך, אז הוא לא נהנה מהם כאשר הוא אוכל אותם בפני עצמם, ללא תערובת של משקה או מאכל אחר, ולכן ברכתם שום דבר, כלום. גם לא שהכל, כי אין הדרך לאכול אותם בצורה הזאת. על אגוז בורא פרי העץ, ועל קנילה בורא פרי האדמה. המשתיבור אומר שמדובר כאן, אולי זה החידוש כאן, שמדובר כאן בדברים כאלה שאוכלים אותם כמו שהם לאו דווקא על ידי תערובת. אולי זה מה שהתחדש כאן בסעיף, בחלק הראשון. ובסעיף י' ח' נימד על פלפל וזן גביל, שכשהם רטובים, דיינו כשהם בתערובת, מברכים עליהם בורא פרי האדמה. ונלמד גם שכאשר אדם מסופק על פרי, מברכים עליו בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה, יברך עליו בורא פרי האדמה. כי בדיעבד, אם הוא ברך על פירות האילן, בורא פרי האדמה יוצא ידי חובתו. ואם הוא מסופק, יש לו צד שיברכו על זה שהכל, אז יברך שהכל. כי שהכל פותר את כל המאכלים כולם. מה זה נקרא ספק? המשנה ברורה אומר שספק, הכוונה, כתוב במשנה ברורה, שספק זה נקרא אדם שלמד ואחרי שהוא למד הוא מסתפק. אבל אדם שלא למד בכלל זה לא נקרא ספק, ילך לבית מדרש, יתקשר למורה הוראה, יתקשר למי שיודע, והוא ילמד אותו מה מברכים על זה, זה לא נקרא ספק. אדם שלמד ויש לו ספק, יש לו צד כזה ויש לו צד אחר, אז אנחנו אומרים שיברך בויר פרי אדומו כי זה פותר את בויר פרי עץ, או שהכל כי זה פותר את הכל.